אלן, אני איתי נדב. נכון, זה לא הפריים הכי מוקפד שיש, אבל היי, הפעם אני רוצה שנדבר על הקלטת הסאונד בסרטונים שלנו. אז מה האפשרויות שלנו ואיך זה נשמע? בואו נראה. כשאני מסריט במצב מקצועי, יש לי אפשרויות שליטה בכל כך הרבה פרמטרים בווידאו שלי. אחת מהן זה אפשרויות הקלטת הסאונד שלנו. יש לי אפשרות להקליט בעזרת המיקרופונים שנמצאים בקדמת הטלפון שלי. יש לי גם אפשרות להקליט בעזרת המיקרופונים שנמצאים בגב המכשיר, וכמובן אני יכול להשתמש בכולם ביחד. אז אנחנו נעשה בדיקה של כל אחת מאפשרויות הסאונד השונות, ונראה כיצד הן באות לידי ביטוי בסרטון שלנו. אז כרגע אני במצב הסרטה מקצועי, אני לחץ על אייקון המיקרופון שמצד ימין למטה, ונבדוק מה עושה כל אחד ממצבי הקלטת הסאונד השונים. אז כרגע אני במצב אומני. אומני מקליט בכל המיקרופונים, קדמיים ואחוריים. התוצאה היא שאתם שומעים גם אותי וגם את המוזיקה בצורה מאוזנת. מצב קדמי מקליט את הסאונד באמצעות המיקרופונים שבקדמת המכשיר, המסך. אתם שומעים אותי ברור וחזק יותר. מצב אחורי מקליט את הסאונד באמצעות המיקרופונים שבגב המכשיר, באזור מערך הצילום. אתם שומעים את המוזיקה ברורה יותר ואותי חלש יותר. אז זהו, כמו שראינו, יש לנו מספר אפשרויות להקליט את הסאונד, להשתמש בכל המיקרופונים או רק במיקרופון הקדמי, או רק במיקרופונים האחוריים, או כמובן בכולם ביחד, וזה משפיע באופן שונה על הסאונד בסרטונים שלנו. זהו, עד כאן על הקלטת הסאונד בסרטונים שלנו. אני מקווה שהסרטון הזה היה לכם לעזר. אנחנו נתראה בסרטונים הבאים.